יוני בן מנחם, פרשן לענייני ערבים, מגזין אפוק. שלום לך יוני. שלום לך ידידי. שלום שלום, שמח לראות אותך. ברשותך, פרסומת אחת ונמשיך. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אנחנו עם יוני בן מנחם, הפרשן לענייני ערבי מגזין אפוק. יוני, אנחנו עומדים בצומת לא פשוטה, שמדברים בצמרת של צהל על המלצה לעבור לשלב ג' הם קוראים לזה ברצועת עזה. אולי קודם, לפני שנתחיל את הדיון, תסביר מה הם מציעים בעצם. זה דברים שפורסמו פחות או יותר בתקשורת, אני לא חושף פה איזושהי תוכנית צבאית. ברור, אבל תן לנו בסיס לדיון, בקצרה, כן. כן, הם מציעים לעבור לשלב ג' של פשיטות ממוקדות ברצועת עזה, להוציא מתוך הרצועה שלוש אוגדות של צהל, ולהשאיר שם רק חמש חטיבות, שבעצם המשימה שלהן זה לשמור על ציר פילדלפי ועל מעבר רפיח, זה בגבול עם מצרים, לשמור על מסדרון נצרים במרכז הרצועה, שמבטר את הרצועה מצפון ומדרום לשני חלקים, ולשמור על הפרימטר, האזור החיץ הביטחוני החדש שצהל בונה, כדי להגן על יישובי עוטף עזה. זה בעצם מה שמציעים, והכוחות האלה שישארו אותן חמש חטיבות, הם מדי פעם יצאו לפשיטות ממוקדות על יעדים של החמאס, להתבסס על מידע מודיעיני. כן, ומה דעתך על ההצעה הזו? אני חושב שזה, ואני גם צייצתי הבוקר כמה ציוצים אחרי שלמדתי את התוכנית הזאת לפרטיה, אני כמובן יש עוד דברים אחרים שאני לא יכול לפרסם, וגם דיברתי עם כמה פעילים של החמאס בעזה ואנשים אחרים, ואני ממש... רגע, יוני, יש לך ערוץ ישיר למחבלי חמאס, אתה מנהל איתם דיונים. לא למחבלים, אמרתי פעילי חמאס, יש גם פעילי, אנשים מה ש... מה זה פעילי חמאס? הרי פה אנחנו לא מדברים במילים מכובסות. זה לא מילה מכובסת, זה אנשים שמזוהים עם החמאס, אבל בפועל הם לא עוסקים בטרור. יש גם כאלה ברצועה בין היתר, שכמובן תומכים ברעיונות של החמאס, אבל לא עוסקים בפועל בטרור. אבל הם מכירים את ההוויה, תראה, מדי פעם יוצאים מאות, אלפי מחבלים, יוצאים מהמנהרות, והם מתחככים עם האוכלוסייה, ויש שיח, אז הם לומדים על הלכי הרוח בתוך המנהרות, ובתוך הקבוצה שמקיפה את יחיא סינואר, אז אתה יכול מזה להסיק מהו הלך הרוח בזרוע הצבאית של חמאס. כן, אז מה המסקנות שלך, יוני? כן, בבקשה. מה שרציתי לומר, שאני מאוד מודאג, אני חושב שיש פה סכנה אסטרטגית למדינת ישראל, ואני מאוד מקווה שראש הממשלה נתניהו, שעדיין לא אישר את התוכנית הזאת של צהל, הוא היה עם שר הביטחון גלנט ועם הרמטכ"ל בפיקוד דרום לפני כמה ימים, ושם הציגו את התוכנית הזאת, זה כמובן צריך לבוא לאישור הקבינט, אני מאוד מקווה שראש הממשלה יבחן אותה ביסודיות, אני ממליץ לו לדחות אותה על הסף, אפילו לא להביא אותה לקבינט, פשוט להורות לצהל ולהורות לשר הביטחון, להכין תוכנית אחרת, כי התוכנית הזאת היא סכנה אסטרטגית לישראל, היא תביא לתבוסה שלנו ברצועת עזה, היא תפגע בכל ההישגים של צהל שיש עד עכשיו, הם ישחקו הדוק, וכמובן היא תפגע במורל ובמוטיבציה של החיילים שלנו, שנלחמים בגבורה ובאומץ ובהצלחה גדולה ברצועת עזה,
אני חושב שצריך לעצור את זה מיד על הסף עכשיו את הדבר הזה, ולא לתת לזה לצבור תאוצה, גם תאוצה מדינית, שהנה ממשל ביידן יחשוב שאנחנו הולכים לכיוון הזה, וגם החיזבאללה, כולם כבר מתכננים על העניין הזה, למלכד את ישראל, כאילו שההחלטה כבר התקבלה. אז יש עדיין זמן לעצור את זה, צריך לעצור את זה בזמן, ולא ללכת למלכודת הזאת. ובוא תסביר קצת, אתה אומר לדעתי זה מסוכן, בוא תסביר לך, לנו למה. אני אסביר לך מדוע אני חושב שזה מלכודת. הבעיה היא שלצערי הרב, אני לא רוצה להיכנס פה לשמות, כי אני לא רוצה לפגוע באנשים באופן אישי. מקובל, אבל, מקובל. אבל אני לא חושב שהצמרת של צהל, הצמרת הזאת שהיא פישלה בגדול בשבעה באוקטובר, והיא פישלה גם, כפי שאנחנו רואים בניהול המלחמה, הרי יש טעויות שהן זועקות לשמיים, אני אתן לך שתי דוגמאות עיקריות. הפינוי של עשרות אלפי המפונים, התושבים בגבול הצפון, שזו הייתה טעות גדולה, זה לגבי גבול הצפון, ואנחנו עד היום תקועים עם העניין הזה, והטעות השנייה שלא נכנסנו וכבשנו את רפיח וציר פילדלפי כבר בימים הראשונים של המלחמה, זה רק דוגמה. אז אני חושב שהדרג המדיני, במיוחד ראש הממשלה, שהוא גם נפגע אישית מכל המחדל הזה של הצמרת הצבאית, הוא צריך להתעשת, והוא כבר מבין במה מדובר, אי אפשר לתת לצמרת הזאת לקבל החלטות אסטרטגיות שגויות פעם נוספת, ומה שקורה עכשיו זה הולך להיות טעות אסטרטגית נוספת שאנחנו נצטער עליה. עכשיו, למה אני מתכוון? כן. תראה, ההפתעה האסטרטגית שלנו ברצועת עזה, אני לא יודע אם הציבור תופס את זה, קשה מאוד להסביר, ואני כבר זועק את זה מהיום הראשון של המלחמה, אחרי שאני קיבלתי הסברים מפורטים, גם מתוך השטח בעזה, וגם מפי קצינים בכירים בצהל, שהם מתמחים בנושא הזה של המנהרות, ההפתעה האסטרטגית הגדולה של ישראל, זה המחדל הגדול ביותר של צהל, שבגללו אנחנו לא מצליחים להביס את החמאס, זה קשה לתפוס את זה, חוץ מהמחדל המודיעיני. זה הבנייה של מערך המנהרות, מאות קילומטרים של מנהרות מבוצרות מתחת לפני האדמה, עמוק מאוד בשטח. יש כאלה שאומרים שזה 500 קילומטרים, המודיעין האמריקני מעריך שזה בין 520 ל-700 קילומטרים. המנהרות האלה, המערך הזה, במשך 9 חודשים, צהל לא טיפל בו ברצינות גדולה מדי, יכול להיות שזה בגלל מחסור מודיעיני, יכול להיות שזה קשיים אופרטיביים, כיוון שצהל לא היה ערוך לזה, במשך שנים הנושא הזה הוזנח, אמנם הרמטכ"ל כוכבי בשומר החומות הודיע לנו שאנחנו הרסנו מהאוויר 100 קילומטרים של המטרו, זה הכל קשקוש, כי אתה רואה היום שבהפצצות מהאוויר אתה בכלל לא יכול אפילו לגרד את המנהרות האלה, כי הן קבורות עמוק באדמה, ואם אתה מצליח למוטט אפילו חלק אחד, תוך יום יומיים הם משקמים את זה במהירות. אז המנהרות האלה, אנחנו לא טיפלנו בהן ברצינות מתחילת המערכה ועד עכשיו 9 חודשים. יש אומרים בצהל אפילו, זה לא סוד, אני אגלה את זה, אולי אחשוף את זה, שלצהל אין אפילו מספיק חומרי נפץ כדי לפוצץ את כל מאות הקילומטרים האלה של המנהרות. עכשיו, בתוך המנהרות האלה מסתתרים אלפי מחבלים, המילה אלפי, למה אני אומר אלפי? מכיוון שעד היום, לפי הערכות של צהל, אנחנו הרגנו רק 15,000 מחבלים של החמאס, והכוח הצבאי של החמאס הוא יותר מ-30,000, זאת אומרת שיש עדיין 15,000 מחבלים חמושים, שמסתתרים בתוך המנהרות האלה, הם גם התחילו להכניס מחרטות לתוך המנהרות, ולהקים סדנאות לייצור רקטות, הם מגייסים מחבלים חדשים, ואנחנו לא מצליחים לפצח את המערך הזה של המנהרות, עד כדי כך שהמודיעין שלנו, המודיעין הישראלי, זה גם אמן וגם השבק, אפילו לא יודע את המיקום של כל המנהרות כדי להגיע אליה. ועכשיו, מה יקרה אם התוכנית הזאת של צהל תצא לפועל, שאנחנו נשיג לישראל, או נעביר אותם לגבול הצפון 3 אוגדות, נשאיר 5 חטיבות, שיש להם משימות של ביטחון שוטף להגן על הצירים האלה, מי יטפל בתשתית הזאת של החמאס? זאת אומרת שהחמאס יתחזק מחדש, ישקם את התשתיות שלו, יגייס עוד מחבלים, ייצר עוד רקטות, וישחוק את כל ההישגים של צהל שהיו עד היום. אז ברור לך שמה שצריך לעשות, זה לא להרפות את הלחץ
על החמאס. להפך, צריך להמשיך את הלחץ על החמאס, לא להוציא את הכוחות של צהל. אז יבואו כאלה ויתענו, יגידו לך, תשמע, אבל יש לנו את האיום של חיזבאללה בצפון, אוקיי, אז תעלו שתי אוגדות במקום שלוש, אבל תשאירו אוגדה, תנסו למקד אותה על סמך מידע מודיעיני של השבק ושל אמן, איפה פחות או יותר נמצאת ההנהגה הצעית של חמאס, איחיה סינואר. אני יודע שאתם לא יודעים איפה הם, אבל לפי הערכות שלכם, נניח שנמצאים באזור חאן יונס, סתם אני מניח, אז תשימו שם אוגדה שלמה באזור חאן יונס, ותתחילו לטפל בכל אותם מאות קילומטרים של מנהרות שעדיין לא הרסתם. זה מה שצריך לעשות, ולא להוציא את הכוחות ולהשאיר רק כוחות ביטחון שוטף על הצירים. לכן, זו תוכנית גרועה ביותר, וצריך להזדעק ולעצור את זה בזמן, לפני שהקבינט יאשר אותה, כי אנחנו ניכנס פה למלכוד רציני מאוד, מיטב הבנים שלנו נלחמים ברצועה, נפלו חיילים אמיצים, נפלו מפקדים אמיצים, על מה? כדי שהחמאס יחזור תוך זמן קצר וישקם את כל התשתיות בחזרה, כאילו לא עשינו כלום במשך 9 חודשים. אתה בעצם, יוני, אומר לנו, חברים, צריך להמשיך את הלחץ ולא לעצור, ולמעשה, השאלה היא, בוא נגיד את זה ככה, איך אומרים, כולם מדברים על זה, כמו שאמרת, גם על זה כולם מדברים, בוא נשים את זה על השולחן. יכול להיות שצהל אומר, תראה, אם אני נכנס למתקפה בצפון, אלי מספיק כוח אדם להמשיך להילחם גם בעזה באופן עצים. תראה, המשימה העיקרית שלנו במלחמה, תתקן אותי אם אני טועה, היא להרוס את התשתית של חמאס, לשחרר את החטופים ולשתק את היכולות הצבאיות, הסליחה, והשלטוניות של החמאס. זאת המשימה של המלחמה, נכון? זה מה שהגדיר הקבינט. כן. הוא לא הגדיר שאנחנו צריכים להרוס את החיזבאללה ואין לנו חטופים בצפון. המשימה העיקרית שלנו זו רצועת עזה, ואנחנו צריכים להתמקד בה. אי אפשר להתפזר ולהתחלק על שני חלקים. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להכניס כוחות לצפון ולטפל בחיזבאללה. עוד טעות אחת אסטרטגית שעשה הדרג הצבאי או הדרג המדיני או שניהם ביחד, זה שאנחנו הוצאנו את מדינת לבנון מהמשחק בכלל. אנחנו מתמקדים רק בחיזבאללה, כאילו שהוא לא פועל מתוך מדינה ריבונית שקוראים ללבנון, וזה שאנחנו הוצאנו אותה מהמשחק, ולא פגענו עד היום בתשתית אחת אזרחית של מדינת לבנון, אז זה קלף שמשחק לרעתנו. אני מבטיח לך שאם היינו עושים דוגמה אחת, נניח פוגעים איזה גנרטור מרכזי בביירות, או פוגעים באיזה תחנת חשמל, או פוגעים באיזה מתקן מים, והם היו מבינים את המשמעות, אז כל העולם היה נזהק לעניין הזה. ראשית צרפת, אחר כך ארצות הברית, כולם היו קמים להציל את מדינת לבנון, ואז היו מפעילים לחץ על חיזבאללה לסגת מהגבול ולאפשר את חזרת המפונים הישראלים לבתיהם. אבל אנחנו לא עושים את זה. אז לפני שאנחנו ממהרים להעביר כוחות מהמערכה העיקרית שלנו, זאת המערכה העיקרית שלנו, החמאס זה סכנה אדירה למדינת ישראל. אנחנו צריכים להוציא את הכוחות האלה, לא להשיג שום דבר ברצועת עזה, לשחוק את ההישגים שלנו, וגם להמר, אולי נשיג משהו מול החיזבאללה. אני חושב שזה שיקולים לא נכונים. אנחנו צריכים להתמקד ברצועת עזה, זאת החזית העיקרית שלנו, אנחנו צריכים להכריע את החמאס, אנחנו צריכים להשאיר שם כוחות מספיקים להמשיך את הלחימה, וגם לנסות ולפתור בדרך צבאית, כפי שאני הצעתי, להכניס את מדינת לבנון למשוואה, ולהתחיל לעבוד בכיוון הזה, כדי לפתור את הבעיה עם חיזבאללה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות כרגע, לפי הערכתי. יוני בן מנחם, פרשן לענייני ערבים, מגזין אפוק, החכמת אותנו, הקריאה שלך נשמעה, וחשוב מאוד שהיא תהדהד בציבוריות הישראלית, חשוב מאוד, ברשותך, מכיוון שאני חייב להגיד לטובת הערוץ שלכם, אני חייב להגיד לטובת הערוץ שלכם, שאתם לא מצנזרים אף פעם, גם אולי אפילו אם יש דברים שלא מוצאים חן בעיני המגישים, אבל אני עוקב אחרי זה ובודק אתכם, אתם לא מצנזרים אפילו מילה אחת, זה יאמר לזכותכם. כי קשה מאוד לבוא ולהשמיע דעות כאלה, נניח נגד צמרת צהל, הרי אני לא מכוון למישהו אישי, אני מדבר על התפיסה האסטרטגית שהיא טעות לדעתי. קשה מאוד לבוא ולהשמיע את הדברים האלה בערוצים אחרים, מכיוון ש
אתה יודע איך זה הולך אצלנו בתקשורת הישראלית, ואני שמח שאתם, אני יודע שגם אצלי במגזין מאפשרים להשמיע כל דעה, אז לכן אני מאוד שמח שאתם מאפשרים להשמיע את הדברים האלה. אני חושב שכדאי לשים לב למה שאני אומר, יכול להיות שאני טועה, אני לא חושב שאני טועה, מכיוון שאני מסקר את השטח הזה כבר 40 שנה, ומכיר את עזה כמו את כף ידי, ביליתי שם מספיק שנים, אז אני חושב שכדאי לקחת את זה לתשומת הלב, והכי חשוב שהמסר הזה יגיע לראש הממשלה, כיוון שהוא זה שקובע, ואני מקווה מאוד שהוא יקשיב לדברים האלה ויקבל את ההחלטה הנכונה. יוני בן ארחם, תודה רבה לך גם על המילים החמות, תודה. תודה לכם. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.